רוצים שהילדים שלכם יגיעו מוכנים לכיתה א'? רוצים לתת לילדים שלכם את הטוב ביותר? חוויית הצלחה כבר מהצעד הראשון. בדיוק בשביל זה נועד הקורס שלי, קורס משחקי הכנה לכיתה א'. שלום, אני ליאת ביטון פז, מורה, גננת שילוב וסופרת להעצמת ילדים. הלמידה בקורס נעשית באמצעות משחקים אינטראקטיביים המעוררים סקרנות ועניין אצל הילד. בעזרת הקורס ילדיכם ילמדו את האותיות צליל פותח, סוגר ועוד המון העשרה מעבר. הקורס מכיל מעל 100 משחקים לגילאי 4 עד 7 ונותן לילדיכם תחושת ביטחון, סיפוק והנאה. מוזמנים עוד היום להוריד את הקורס וליהנות ממגוון עשיר מאוד של משחקים.